זה הבית של דג'אני, שיש צו בנוי, וזה הבית של דהודי, גם הוא, יש להם צו בנוי. וזה החלון של המתנחלים. זה המטבח שלי, וזה השירותים, וזה השירותים של המתנחלים. מה השם של הרחוב? עثمان אבן עפן. עثمان בן עפן. פה זה הבית שלקחו חצי ממנו. ב-2019 הייתה מפתח אצל בית משפט. בית משפט נתן למתנחלים להיכנס והכניסו אותו. ועכשיו יש מתנחל שקוראים לו יעקב, שהוא גר בפנים. בתוך החצר שלהם הוא נכנס? כן, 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 אשכרה. זה הבית של משפחת גאווי, שפינו אותו ב-2009. 7 משפחות, אחים, 55 נפשות. זרקו אותם לרחוב והשתלטו על הבית הזה. אני הייתי 42 שנה. طورنا حياتنا يعني لنا سنين فيها، أذكار فيها، أحلام فيها، طلعنا نشأنا أولادنا فيها. أنا أساسي من يافا. هجروا أهلي 46. ودون يهجرونا من دورنا كمان مرة يعني وين الشنطة؟ يعطونا دورنا اللي بيافا، إنا دور بيافا كتير، أراضي كتير. לאחר סיפוח ירושלים המזרחית מהירדנים ב-67, חוקקה ישראל חוק שמאפשר ליהודים בלבד לתבוע בעלות על נכסים שהיו ברשותם במקום לפני 48. וזה מה שקורה כאן. מתנחלים מוצאים בעלים יהודים ותובעים את פינוי הפלסטינים בשם אותה בעלות מלפני 48. נכון לעכשיו, כ-1,000 תושבים במזרח ירושלים נמצאים בסכנת גירוש מביתם. כמובן שעל הפלסטינים חל חוק אחר. חוק נכסי נפקדים, ששולל מהם את אותה אפשרות. לפי החוק הזה של הסדרי משפט ומינהל בשנת 70, כל הנכסים של היהודים במזרח ירושלים עברו לניהול האפוטרופוס הכללי. לפני כמה שנים התחילו פה בסדרת תביעות נגד מלא משפחות, האפוטרופוס תובע הפינוי. אז מסתבר שמי שמונה להיות אחראי על כל נכסי מזרח ירושלים, זה מתנחל בעצמו, מזרח ירושלים. שהוא הקים עמותה שעוסקת בהתנחלות במזרח ירושלים, והוא המפקד של כל העסק הזה. כשרשם ההקדשות עוזר לזה, בתי הדין הרבניים שאחראים על ההקדשות עוזרים לזה. מערכת שלמה שפועלת למען המעשה המכוער הזה. עשר משפחות כבר גורשו מביתן בשייח ג'ראח. רואים את כל החלק הזה? לקפל, להזיז גם את הכיסאות לשם. בחודש הקרוב אמור העליון להכריע בעניין הגירוש של 4 משפחות נוספות, ביניהן משפחתו של עבד סקאפי. העניין שלנו עניין פוליטיקי. האדמה הזאת היא לא שלהם. אנחנו כל הזמן בבתי משפט אומרים, בבקשה, בתי המשפט בישראל, תפתחו את תיק הבעלות. תראו אותו. בית המשפט עוסק בשאלות כאילו זה שני צדדים שרבים של מי הבית בדין פרטי בלבד. רק בשאלות של התיישנות, של דיני הקדשות, דיני מעמד קרקע, אדמה מוסדרת, לא מוסדרת, כל מיני שאלות כאלה שהם פרטי פרטים. הזכויות האלה של לגור 60 שנה בבית בצורה חוקית לא נספרות. בעוד שבית המשפט מתייחס לסוגיה כאל סכסוך אזרחי יבש, במשטרה רואים במחאת התושבים הפלסטינים אירוע פוליטי ביטחוני לכל דבר, והתגובה קשה בהתאם. באים השוטרים למעלה, נותנים לנו הרמוני הלם, זורקים עלינו כדורי גומי, ותוך הבית באו המתנחלים מפה, מההר, וזרקו אבנים לתוך הבית.
ואנחנו צעקים על השוטרים, והשוטרים יורים עלינו. אני מסתכל, אני אומר, איפה אנחנו? איפה אנחנו נמצאים באמת? זה לא יכול להיות ששוטרים לא יכולים לגן עלינו. הם בהפוך, על זה שבאמת זורק אבנים, מגנים עליו. אני כל רגע מחכה שיקומו הישראלים ויגידו, די. אני בהלם. מה הולך? זה תלוי בתקשורת של מדינת ישראל. זה תלוי בתקשורת. כי הערוצים הישראלים פחות רואים אותם פה, והם פחות משדרים. לא רואים אותם. לא רואים. אנחנו ראינו אותם מתי שהגיע חבר הכנסת לבו. בן גביר. ואם הם באים, הם באים לצד שלהם. כי הם לא באים לשאול מה בו בדיוק קורה. המטרה בגדול, לחבר את הנקודות מהקו הירוק, מכביש מספר 1, דרך אום הרון, כאן התנחלות אחת, קרם ג'אוני, התנחלות שנייה, דרך העלייה שעכשיו העירייה הופכת אותה לפארק, עד ההתנחלות של מלון שפרד, וזה מתחבר לך לקריה המזרחית ולהר הצופים, ויצרנו חיץ שחותך את מזרח ירושלים. זאת אומרת שאם אנחנו נגיע למסע ומתן להסכם ונגיד מזרח ירושלים, השכונות הפלסטיניות לפלסטינים, השכונות היהודיות לישראל, כבר לא יהיה על מה לדבר. יש לכם 22 מדינות, לכו לשם. הממשלה זה בידיים שלה. היא עזרה למתנחלים להגיע לנקודה הזאת. היא זאת שגם צריכה ואחראית למנוע את הפשע הזה נגד תושבים של מדינת ישראל. אני, העם ישראל, באמת, אני בהלם. למה הוא עדיין שותק ולא יוצא לרחוב להגיד לי, נתניהו, די, ותאמיני לי, בתוך חצי שעה, הכל עובר. הכל שקט. שלום חברים וחברות, לי קוראים גרשון מושקוביץ, אני תושב ירושלים, אני עוסק בקידום תרבות במגזר החרדי. המטרה שלי היא לקדם תרבות חרדית משיקולים של קידום אישי, קידום חברתי וסובלנות. אבל גם יש דיון בעצם בחברה החרדית, איך אפשר לצאת מהמצב של השקיעה שלנו. אני איך פעם שאלתי מדוע, איך זה יכול להיות ש-90 שנה אין זוכה פרס נובל אחד חרדי. יש אולי כמה אורתודוקסים, חרדי אין. יש איזו שקיעה אצלנו, השקיעה היא בשיתוף פעולה עם המדינה, כי המדינה לא אוכפת את הסטטוס קוו של קידום חינוך בחברה החרדית, חינוך לחיים, לא רק חינוך לגאולה. ואת המחיר אנחנו משלמים, אבל לא נורא, אני חושב שכל חברה היא לגיטימית, והתפקיד שלנו הוא להסתדר פשוט יותר קשה, ואנחנו משלמים את המחיר. הסיור היום יעסוק בסיור רעיוני סוציולוגי לחברה החרדית. נתחיל עם שאלה אחת, האם יש קהילה חרדית? אין קהילה חרדית, יש זרם חרדי, יש מגזר חרדי, יש קהל צרכנים חרדי אולי, אבל קהילה אחת חרדית אין. יש זרמים וארגונים של בודדים, קהילות קטנות, שאיפשהו חיות ביחד. זה גם יכול להסביר מה ההגמוניה של הליטאים. ההגמוניה שלהם שהיא קהילה גדולה, פחות פרטית, פחות מגובשת, אין אדמו"ר, אבל יותר משתפת פעולה אחד עם השני. אוקיי? אבל זה לא קהילה חרדית, זה זרם. אפשר עם חלק מהזרמים לשתף פעולה, אפשר איתה חלק לדבר, זה לא מקשה אחת. גם עכשיו שיש יש רשימה אחת, אין מפלגה אחת, יש כמה מפלגות חרדיות. נמשיך לתחנה הבאה על תרבות בחברה החרדית. תסתכלו פה, תראו איך הרחוב נראה. פה טנק של גניזה, פה קופות צדקה, מרפסות שיוצאות החוצה כי זה מרפסת סוכה. מרפסות לא מעל מרפסות, לא סימטרי כל כך, אלא כן עושים איזשהו אלכסון כזה. חרדים דתיים. אני כן רוצה שתשימו לב גם לאסתטיקה. איך נראה אסתטיקה חרדית? חלודה, גינה לא מטופחת, חלודה במעקה של הבית. פשוט לא חשוב להם. זה רוב מוחץ, לרוב החרדים זה לא מעניין. אז נכון שאני מכליל, לכל קהל שעושה מן הכלל, יש הרבה אנשים עניים שיודעים לעשות אסתטיקה יפה מאוד, זה לא סותר. מחנכים לתורה, עדיין אפשר לבנות יפה.
אנחנו השתפרנו לגמרי בנחלוך. היום בהרבה מקומות הרחוב יותר נקי בפנים, כי מי שיש לו משפחה ברוכת ילדים, הוא לא ילך לריב ילדים של הניקיון. זה לא, לא אכפת לו, פשוט רוצה שיעברו אותו. זה מבנה של חסידות סקווירה, סקוור. מבנה מאוד יפה, מאוד מרשים, אני משוכח שגם בפנים הוא מאוד יפה, בחיים לא נכנסתי אליו. א', כי הוא לא קשור לקהילה שלי, אז אני בא להתפלל מנחה, אני ילד להתפלל במקום אחר. ב', אני גם לא יודע איך להסתכלו עליי בעוינות, אז אני מעדיף לא להיכנס. זה עונה על השאלה אם הקהילה החרדית היא זרם או קהילה. אני לא מתחתן איתם, אני לא קונה את האוכל שלהם בדרך כלל, ואני לא צורך מוצרים שלהם, אפילו הולך למקווה שלהם, כי אני לא גר פה. אין לי שום קשר אליהם. הגרפיטי שאנחנו רואים עכשיו שייך בעצם למקלט לאמנות, שזה הוקם בידי מבנה של הרב, נראה לי, הרב ישראלי, הרב איקה ישראלי היה פה יושב. זה אומר שבעצם האמנות חודרת לחברה החרדית בסופו של דבר לא דרך הדת, לא דרך ארונות קודש, אלא דרך חוזרים בתשובה. כלומר, מי הוא החוזר בתשובה? אני חושב שהדרך הטובה להבין לך את החוזר בתשובה זה בשפה הקווירית. חוזר בתשובה הוא טרנס חילוני, כמו שהחוזר בשאלה הוא טרנס חרדי. זה מישהו שהוא ראש גשר ומעבר, כמו הטרנס סיבירי, כמו הטרנס קווקז, כמו שהיה רכבת למכה, נכון? טרנס לאומי. אז יש אנשים שהם בעצם על התפר, הם בעלי תשובה, הם גם יותר נחמדים עלי פעמים, גם יותר קיצונים עלי פעמים, כי הם למדו להיות אידיאולוגים שאי אפשר להתפשר. אבל הם מביאים נורמות אחרות של אסתטיקה, של חינוך, של תרבות, של דמוקרטיה, והם משפיעים בתוך החברה החרדית. עוד ענף שמביא את הדברים האלה, ואולי אני בתוכו, ענף החולניקי, חוצניקי, באנו מחול עם נורמות של גויים מחול, ואנחנו מביאים את זה לארץ, ומוצאים איזשהו פשרה. אבל ברור שהחרדים החוצניקים ברובם יותר מודרניים בכמה דרכים. חלק יקפידו לאכול סכין ומזלג, חלק גם יקפידו על כיסאות יפים בבית, חלק גם יקפידו על חינוך פרטי לאנגלית בבית או על חשבון. הרבה יותר מודרניים, הרבה יותר באים במגע עם המערב. יש כאלה שלא מתביישים בזה, יש כאלה שמסתירים את זה, יש כאלה אומרים שאני ככה, הבנים שלי לא ככה. אבל ככה בעצם מייבים היום הרבה דברים לחברה החרדית. אז הדבר הזה גם מסביר את האמנות, כי יש בעיה עם האמנות. ללמד אותי אמנות בישיבה זה הוגדר כביטול תורה. עכשיו רגע, גם אם יחיד, גם אם זה לא היה ביטול תורה, נניח אני בת, איזה אמנות ילמדו אותי? אמנות של חילונים? יש שם כפירה, נצרות, נשים בעירום, זה לא דבר טוב. עדיף ללמד קצת אסתטיקה של יופי, לקשט שער של מחברת לבנות בלבד ולגמור עניין, אוקיי? לעומת זאת, אז כאן מישהי דווקא דתית לאומית, אוהבת להגיד שהמקלט שלה מיועד לחרדים, או שהיא בעצמה חרדית, אי אפשר על התפר בין חרדי לדתית לאומית, אמריקאית, הקימה את המקלט פה לאומנות, שבתחילה קוראים לו מקלט לאומנות הדתי, עכשיו קוראים לו מקלט לאומנות, כי היא רוצה שיותר חרדים ישתתפו שם, ואז היא פנתה לכל מיני אמני גרפיטי וביקשה מהם לעשות פה ייצוג שמתאים לרוח השכונה. רואים פה את השמות של הרחובות, חשמונאים, אלעזר המכבי. אז שיש כאן יהודה המכבי מנורה, זה להתאים את הגרפיטי לרוח השכונה, כדי שהתושבים לא יתנגדו, שיתחברו לזה. אבל יש כאן גם מילה שפעם לא היינו רואים בחברה חרדית, כמו המילה אהבה. אבל לא טוב, בעלי תשובה יכולים לעשות מה שהם רוצים, משימו צבע כחול, וזה יישמע רוחני וקרוב להשם ובניחוח של צפת. איכשהו זה עובר מסך. מה שיפה פה שרואים למטה עיתון בשם המודיע. המודיע זה עיתון מפלגתי עד היום, כבר מעל 100 שנה, של אגודת ישראל. כאן יש להם איזה משרד, או היה להם פה משרד. אוקיי, אז נוצר מצב שיש מאבקי גיוס פעם בכמה שנים, המדינה בסוף מגיעה לפשרה עם החרדים, בן גוריון כבר מגיע, גיוס בנות המדינה התקפלה, בגיוס חרדי המדינה הגיעה לדיחוי, דיחוי זה לא קל. הרבה חרדים עשו צבא בגיוס מקוצר, היה לי רבנים שעשו צבא. אבל כן חשוב להבין שכלל החברה החרדית ברובה המובהק מתנגדת לגיוס כי הם מבינים שקשה לשמור על הדת בצבא. שיש, גם בצבא יש אווירה מתירנית. בצבא יש מפקד, מפקד הוא חילוני, דירקטורית האדון והעבד, הם לא מסבירים את זה ככה, אבל ככה אני מבין. יוצרת חיקוי, שיתוק של המפקד, של החייל, החייל התלמיד של המפקד, וכך הוא בעצם מחכה אותו ונהיה קצת חילוני כמוהו. אז החברה החרדית מתנגדת לצבא. אבל אני תומך לכן באוטונומיה, כי אני אומר שבאוטונומיה חרדית תגידו מצווה ללכת לצבא. אוקיי? אז אולי זה הפתרון. עוד אספקט של הצבא זה הכיבוש. החברה החרדית מצד אחד מאמינה שאסור להתגרות באומות. רוב החרדים אומרים, בכלל לא רוצים להקים את המדינה, היינו רוצים להיות פה תחת שלטון ירדן או קורפוס ספרטום, שהיה אמור להיות בירושלים פה שלטון בינלאומי, שלטון נוצרי בינלאומי לשלושת הדתות. בסוף זה לא קורה, אז כאן יש כמה אסכולות. יש אומרים שהמדינה היא גם סוג של התגרות באומות,
ולכן צריך לשתוק במאבקים עם המדינה. יש אומרים שהמדינה אוהבת אותנו, אז אפשר למתוח את הגבול. אז לגבי כיבוש, המדינה, ודאי שהחרדים סמכו מאוד על השחרור של הכותל, סמכו מאוד על שחרור חבלי ארץ ישראל, כי ארץ ישראל היא של אלוהים, ואנחנו כביכול היום זה עם ישראל. מצד שני, הרבה חרדים לא ראו בעיה בחילופי שטחים, או שטחים תמורת שלום, כי אמרו פיקוח נפש דוחה הכל. אני יודע שאני עכשיו עושה את זה בצורה שטחית, אבל זה בעצם רוב הטיעונים. ולכן היום הכיבוש ביום יום לא מטריד את החברה החרדית, הפוך, חלקים גדולים מהחברה החרדית חיים באזורי הכיבוש, שזה אומר קריית ספר, זה ביתר, זה עמנואל, אלה מקומות ענקיים של חרדים, עמנואל זה יותר קטן, זה עדיין גדול. יש עוד כל מיני יישובים דתיים לאומיים או חילונים בשטחים שמתחרדים, אבל הכיבוש לא מעניין אותנו, כל עוד שיש כאן ביטחון, זה בסדר, זול, זה חשוב, כי זה אומר שזה גם מאפשר לחברה החרדית להתפתח. יכול להיות שאם היה יותר יקר, הרבה חרדים בסוף לא היו גרים בשכונות חרדיות, אלא היו גרים בדרום. בדרום או בצפון, באזורים זולים, כדי לחסוך עלויות ולחתן ילדים, כי החברה החרדית מאמינה בלקנות דירה ולסדר את הילד לחיים. נמשיך הלאה. זה חנות כיפות. אחד הסממנים הבולטים ביותר, ושגידו הסממן היחיד להגיד מי הוא חרדי, זה כיפה שחורה, כתיפה או יבשה. כיפה שחורה סרוגה זה למגזר הדתי-לאומי. כיפה כהגדרה היום זה סמל דתי. יפה. כיפה לבנה סרוגה זה סמל דתי-לאומי. וגם אצלם יש סמלים בגודל. גודל יותר גדול, יותר צדיק. יותר קטן זה אומר שהוא בא לו לקפל את זה בכיס, ללכת לקולנוע. שחור עם סרט גם מעיד על הדיקות, בלי סרט מעיד על פחות הדיקות. הייתה לנו אמירה, מי שהולך עם כיפה בלי סרט, בסוף הולך לסרט בלי כיפה. יש כיפה של גוראים, שזה כיפה דמוי משי יפה מאוד. יש כיפה לבנה, שזה יותר של ירושלמים. אז אני לא בקיא בכל סוגי הכיפות, אבל יש כאן כמה סוגים. בדרך כלל כיפות מקושטות זה כיפות לילדים. בדרך כלל יש איזה מאבק, כשהילד מגיע לגיל 11, אומר, אני גדול, אני לא רוצה כיפה מקושטת, אני רוצה כיפה שחורה. אני רוצה להיות גדול. אז זה כאן מוכרים כיפות כתיפה סינתטיות, אולי אפילו איכותיות, אמרו לי פעם שזה כתיפה גרמנית. הכיפה הכי יקרה שקניתי הייתה פה. אני רגיל לקנות כיפה באזור ה-16-18 שקל, הם גבו ממני 30. כמעט פי שתיים. כל ילד שם כיפה, אנחנו מאמינים שזה עוזר ליראת שמיים. מה ההסבר שזה עוזר ליראת שמיים? יש כאלה אומרים שזה סגולה. סגולה אצלנו זה פעם היה מדע, פיזיקה, היום סגולה זה מסוגל, אוקיי? אבל יש שיגידו שזה פשוט סמל להכיר שיש מישהו מעלינו. גם חניפים באסלאם שמים כיפות. ויש לי כיפה, קניתי באלי אקספרס, כיפה מוסלמית, מאוד נוח. מקיף אותי ככה, יושב לי, לא נופל לי, אני מתכופף, לא נופל לי. יש אנשים שאין להם שיער. אז יש להם או וקום למטה, או זה כיפת אור שהיא נתפסת קצת חצי וקום, כיפת אור סינתטית נתפסת טוב בראש. או יש להם כל מיני דברים מחשמל סטטי שנתפס. יש הרבה שנופל להם, אבל מי שלא נופל לו, זה אומר שיש לו את השיטה. עברנו כעת בכיכר השבוס. מה זה כיכר השבוס? כיכר השבת זה אומר שכאן היה כאן בעצם מבנה איסוף חלב של תנובה, בצד שמאל נראה לי. ככה אני חושב. זה היה ציר מרכזי פה עד 67. ופה חילונים נוסעים פה בשבת, וזה מפריע לחרדים, כי זה שכונה חרדית. מפגינים שייסעו בדרכים עוקפות. החילונים לא נכנעים, ומביאים לפה אנשי קיבוצניקים שיבואו להפגין, בהמשך הם מביאים גם עלות ושוברים ידיים ורגליים פה לחרדים. אז החרדים גם מקצינים את המומות, ואחרי עשרות שנים בסוף סוגרים פה את הכביש. לכביש הזה, לכיכר הזו, בעצם זו רחבה של כביש, קוראים כיכר השבת, לא כיכר מלכי ישראל, שזה נראה לשם המקורי. למה? כי החברה החרדית הבינה שאם נמתג את זה ככיכר השבוס, זה לא משהו שלנו, זה משהו של אלוקים. זה השבת מנצחת, זה לא אנחנו. הדבר הזה מסביר מדוע מלא פעמים כשחרדים מפגינים, מפגינים בכיכר השבת. למה לא מפגינים פה ברחוב יפו ופוקקים את הכביש, כמו שהפלג עושה ברחוב יפו שדרות הרצל? כי כאן השבת ניצחה, למקום הזה יש קריזמה. נכון שזה פוגע לנו בהתניידות, פוגע לנו בשכונה, אבל כאן ניצחנו. וזה אומר שסבא שלי כביכול הפגין פה וניצח, הדוד שלי הפגין פה וניצח. השבת ניצחה פה, אז גם אנחנו יכולים להפגין פה. ויש כאן, זה לא טיפשות, זה פשוט שזה ערך סמלי. זה כמו להפגין בכיכר המדינה, זה כמו להפגין בכיכר רבין, זה כמו להפגין בכיכר ציון.
לכל אחד יש את הכיכר שלו, וזה לא טיפשות. השנים רבות היה מאבקי שבת, ועד היום פה ושם יש מאבקי שבת, בדרך כלל היום מבינים שאפשר להגיע לפשרות, ולכן אין הרבה הפגנות. אבל המיתוג הוא חשוב, ולא סתם ראינו גם שיש, אמרתי לכם שאנשי הפלג קוראים לכיכר שתחת גשר המיתרים, כיכר התורה. אז מה רואים פה? רואים פה הרבה חנויות, אבל איזה סגנון חנויות? חנויות של כלי כסף, למה? כי מי שמתחתן צריך להעניק לכלה שלו כלי כסף, או מי שרוצה לשמח את אשתו צריך להעניק לה כלי כסף. מי שבכל חג צריכים להעניק מתנה לאישה, בחג של רגלים, שלושת רגלים, יש מצווה כזו, אז קונים כלי כסף. זאת אומרת, כלי כסף זה לא רק נתנות, זה מצווה. היה מוצרים לבית, יש אוכל, אוכל זה זול, אוכל זה לכבוד שבת, אוכל זה לכבוד אירועים, אוכל זה עם האישה בהיריון היפה, לא יכולה להכין אוכל, הבעל לא יודע לבשל, אז הוא קונה לה אוכל מוכן. חנויות נעליים, צריך נעליים לשבת, נעליים לחתונות. אין פה הרבה חנויות בילוי. החנויות פה בעיקר זה חנויות צרכים דתיים ושל יומיומיים. כי אנחנו עדיין חברה של שרידות, חברה של עוני, חברה שחלק גדול ממנה לא עובד. אוקיי, גם אם הרבה נשים עובדות, והרבה גברים עובדים, אני לא יודע כמה מהם בחופשת לידה במצב נתון. אני לא יודע כמה מהם נמצאים כבר בגיל זקנה במצב נתון. ולכן החנויות נראות בהתאם. אז כאן בגדי נשים, אין בובות ראווה. מבחינתנו זה פסל, אסור לנו לעשות כזה דבר. גם אצל האסלאם זה פסל. זה יהיה פשוט, צנוע, כלי כסף, אחרי זה כלי כסף שמה, אחרי זה חנות של אבזמים, חנות של בגדים, בעיקר בגדי נשים, כי עוד פעם, התרבות המערבית הגיעה גם אלינו, ונשים מחליפות הרבה לבוש. אבל יש גם בגדים לבחורי ישיבות, חנות כובעים, אם היה לנו זמן היינו הולכים. חנויות ספרים, אין מחשב, אז קונים הרבה ספרים, הרבה קומיקס, אין אינטרנט, אז מי שרוצה לנסוע לחול צריך סוכנות נסיעות, כי אין לו אינטרנט. קומיקס חרדי? כן, יש לנו באמת? גיור של התרבות, יש לנו, אין לנו באמת? טינטין, אבל יש לנו, לא יודע מה, שימי ויאנקי שהולכים להציל יהודים בשואה, או שהולכים לחסר חסידית בזמן הבעל השם טוב, ואחר כך וכדומה. לסיכום, דיברנו על מגוון נושאים. התחלנו בלשכת גיוס, שדיברנו על הפגנות הפלג שחזקות מאוד, חזקות מאוד בכותרות, כי יש הרבה הפגנות של הפלג נגד גיוס או נגד אלימות משל המשטרה הצבאית לטענתם. דיברנו על ציונות, שיש התנגדות למיזם הציוני, ומצד שני יש הכרה וכבוד למדינה ואפילו חיבה למדינה. דיברנו על הכיבוש, שהחברה החרדית מתנגדת להתגרות באומות, אבל מצד שני רוצה לגור בזול, ומצד שלישי רוצה להיות חלק מהעם בישראל, ולכן היא לא נגד הכיבוש. דיברנו על היררכיה, טבילת כלים, הבדל בין מגזרים, מאבקים שונים בגזענות, שאפשר להיאבק מול גזענות גם לא דרך בית משפט, גם דרך הקמת אלטרנטיבה של מוסד ספרדי, אבל הגמוניה אשכנזית. דיברנו על אמנות בחברה החרדית, שמי שמביא את האמנות לחברה החרדית זה אנשים מבחוץ, זה אומר בעלי תשובה, אנשים מהחברה החילונית, או אנשים חרדים תוצרת חוץ. דיברנו על הרחוב החרדי, איך שהוא נראה, שזה בעצם לשימוש הדת או לשימוש צורכי היום-יום, לא כל כך לבילוי. אין הרבה בתי קפה. דיברנו על אופנה שונה, אין בחנויות ראווה, בחלונות ראווה של החנויות, אין בובות לראווה עם בגדים, כי זה לא צנוע. דיברנו על אינטרסים של הדת ולמה אנחנו גרים קרוב בצפוף, גרים קרוב להורים, גרים קרוב ליד המוסד של החסידות, לכן גרים פה צפוף. דיברנו אפילו על למה המרפסות יוצאות החוצה, לא מרפסת מעל מרפסת, אלא מרפסת בצד של המרפסת, כדי שיהיה מרפסת סוכה. דיברנו על האסתטיקה של הרחוב. אסתטיקה היא לא דבר חשוב, כי המטרה שלנו היא לחיות בעולם הבא ולא העולם הזה. המטרה שלנו היא הדת ולא הנהנתנות. אנחנו מעדיפים מה שזול ולא מה שיפה, רק יופי בשביל הדת. אז זהו, אז לסיכום, החברה החרדית, כולנו בני אדם, כולנו רוצים לחיות חיים טובים. יש מחיר לסגנון חיים הזה, יש גם רצונות לחיים האלו, לפעמים יש התנגשויות, אבל ביום יום יש שלווה. אפילו אני חששתי שיפגעו בנו בגלל המצלמה, ובסוף כולם יראו לנו פנים. תודה רבה. אני חושש להיכנס לכלא בגלל התנאים הפיזיים והנפשיים והעובדה שלא עשיתי שום דבר כזה לפני, אבל אני חושב שבגלל
האמונה שלי בצדקת דרכי, אז שאני אצליח לעבור את זה. אני ערן אביב, אני בן 19. מחר אני אסרב להתגייס מטעמי מצפון בגלל התנגדותי לקחת חלק בכיבוש, וככל הנראה אכנס לכלא. הסירוב שלי הוא לא סירוב מוחלט להשתתף בה בארגון שנקרא צבא הגנה לישראל, הוא סירוב לקחת חלק בכיבוש, חלק פעיל בכיבוש. אז בגלל שהכיבוש הוא חלק אינטגרלי מהצבא כיום אחרי 54 שנים, אני לא חושב שבאמת אפשר לעשות שירות מלא בלי לקחת חלק בכיבוש. מאז שאני מאוד קטן, התעניינתי באקטואליה ובחדשות. נחשפתי לסכסוך הישראלי-פלסטיני בעיקר במהלך שני סבבים של ישראל מול הרצועה, של צוק איתן ועמוד ענן. ואז בעצם הועלו לי הרבה שאלות על מי הם בעצם הפלסטינים ולמה כל זה קורה. התחלתי הרבה יותר לקרוא ספרים ומאמרים על הכיבוש ולהיכנס אפילו יותר לעומק. התקלתי בסרטונים כמו שאני עושה עכשיו ובכלל הם בסרבנים שהתפרסמו בתקשורת, והבנתי שהדבר הזה הוא אפשרי. בחרתי לסרב מטעמי מצפון בדרך המקובלת על ידי הצבא, דרך שתי ועדות מצפון, ולא דרך קב"ן, בגלל שאני רואה את עצמי חלק מהחברה וכפוף לחוקי המדינה, וגם אם אני לא מסכים איתם, אני חושב שלפחות אני צריך להתעמת איתם ולא להתחמק מהם. הוועדת הרר החליטה בפה אחד שהמצפון שלי מוטל בספק בגלל שהסירוב שלי הוא סירוב סלקטיבי, ולא נתנו לי על סמך זה פטור כללי משירות בצה"ל. הסירוב שלי, בגלל שהוא יהיה פומבי, אז עוד מלש"בים בני 17, 18 ו-16, הם ייחשפו לזה וידעו שזאת היא אפשרות לסרב להתגייס, ושזה יהיה על סדר היום ציבורי. ההורים שלי הם שירתו בצה"ל, הם תומכים בי, הם עוזרים לי בכל מה שאני צריך. עדיין הם חושבים שאני עושה טעות בהחלטה שלי, אבל עכשיו שאני כבר רגע לפני, אז הם כבר מאוד מקבלים את זה. הם באופן כללי לא מתנגדים באופן מהותי למה שאני עושה. הם גם פתוחים ומקבלים את מה שאני עושה, ומבינים למה אני עושה את זה. וזה לא אישו בחברות בינינו. מאז שאני חזרתי לישראל, אני קיבלתי ליווי ותמיכה מפרופיל חדש, שעזרו לי להגיע לשתי הוועדות המצפון ולהגיע לאיפה שאני נמצא היום. אני גם דיברתי עם סרבנית שסירבה לא מזמן, והכינה אותי לקראת מה שמצפה לי בכלא. אני חושב שבגלל האמונה שלי בצדקת דרכי, אז שאני אצליח לעבור את זה.